אז מה אנחנו עושים היום? בעצם אנחנו עושים שלוש כפות שהן מין פינגר פוד, אתה יודע, לקוקטייל או משהו כזה, מוגשות על כפות, הן לא מנות שנחלות ברצף, זאת אומרת, כל אחת מגיעה מכיוון אחר, שלושתן אבל עושות שימוש בליים. יאללה, אהובים. אז מה אנחנו, איך מתחילים? הדבר שאנחנו נעשה סביצ'ה עם ברבן, הברבן, זאת אומרת, זה סביצ'ה קלאסי, פשוט מאוד, דג קצוץ. שהקלאסים מגיעים, נכון, מפרו, אוכל רחוב בכלל. פרו, פרו. זה לאו דווקא אוכל רחוב. לא, זה אוכל בנמלים, אבל זה אוכל מסורתי. תקשיבי, והקטע הכי מצחיק ששמה זה כאילו אוכל הכי עממי. הכי עממי. עושים אותו מדגים שאני ואת היינו חולמים. נכון. שהיינו יכולים לעשות את זה פה. הם מפלטים שם דוברסולים, ודגים מטורפים לטובת סביצ'ה. אני דוברסול פה הייתי מלטף אותו לאט לאט עם פורש בחמה וכאלה, והם שמה פשוט כובשים אותו בהכי כאילו אהבה. עכשיו, אנחנו לא, הכבישה, תראה, הנה, אני חושבת שזה יספיק לנו. כן. זה האזור, אבל נראה לי שאנחנו רוצים לבדוק טוב, הוציאו לנו קוצים, הוציאו לנו קוצים. כן, כן. זה משווק לפי דעתי כבר בלי... בלי קוצים לגמרי, יפה. כשהנייר באמת, התפקיד שלו הוא לספוג את הנוזלים, את הדם, מה שנקרא, אוקיי? אני אחזיר את זה רגע. את הדם זה כמו לספוג באמת את הנוזלים, כמו שאמרת בהתחלה, הדג שמתחיל להתבוסס במיצים, מתחיל להסריח מהר מאוד. להסריח, בדיוק. סביצ'ה האמיתית לא חתוכה קטן מדי. נכון, נכון. היא צ'אנקים כאלה מאוד בשרניים עדיין. נכון, נכון. יש שם בצל בדרך כלל, נכון? כן, ליים. אנחנו עושים עכשיו בצל. שזה הפירואני האמיתי, אמיתי, אמיתי. נכון, פלפל חריף. כן. את המסקרפוני הוצאתי עכשיו, כי אני צבתה בטמפרטורות חדר, היא תהיה למנה השנייה. כן, כי היא מאוד מאוד שמנה. המנה השנייה זה כף עם מסקרפוני, עליה קצת... טונה, שזה טונה בשמן זית כבושה, וגרידה של קליפת ליים. שמה מדהים. המנה השלישית היא סלסה, שנוצא אולי אפילו לתת לה איזשהו קירור, הקור מחמילה, שיש בתוכה מנגו ונענה, וכוסברה, ובצל ירוק, ופלפל חריף, ושום, וליים בקליפתו. נשמע מדהים. מה, אנחנו רוצים קוביות? משהו כמו, אני יודעת מה, חצי. קצת יותר מחצי סנטים, משהו, אני חושבת. כזה. לא, זה חצי סנטים בקושי, כן, בדיוק כזה. כן, זה מעולה. אז אני אעשה את הסלסה. טוב, הסלסה הזאת היא גן עדן גם ליד דגים מטוגנים, גם... ששוב, מה יש לנו שם? הטחינה, כוסברה, נענה. ליים קטן. כן. פלפל חריף אחד כזה, ובא לי גם לקחת. רגע, אני אעשה גם לזה במרי של פרח. ראיתי שפה יש פלפלים. פלפלים כאלה שכן, שהם אש. שהם באים מאזור אחר, הם יותר ממלבח התאילנדי, אבל הם היו פה גם נהדרים. שום. עגבניות. בצל ירוק. ומנגו. אני רוצה לתת פה טיפה גם שמן זית. הנה, אתה בינתיים אבל יכול להתחיל. מה לעשות? לערבב את הדג עם... תגידי לי בדיוק מה, אני אפילו משאיר את זה בינתיים עדיין על הקרח, נעשה את כל העבודה על קרח. כן? כן. הדבר היחידי שאני בקשת שלא תעשה זה שלא תוסיף מצליים. לא מוסיף כלום, אז תגידי לי מה כן להוסיף. כוסברה, יש לך פה. כן, וזה לא... קצוץ. זאת אומרת, את... לא תקוסברה ותקצוץ, אני. אני קצוץ, כוסברה, תני לי. אם גם לכם יש מתכון מנצח, מהצד שלו או הצד שלה, שילחו לנו את המתכון שלכם ואולי תוכלו לזכות בפרס מתנת. מנות מעולות מתחילות בגבינות של גד. גד תמיד מיוחד. It's all about the taste. Starkist Tuna. דיקסון, מוצרי פרזול לנגרים. אופק אהרוני, תוספות שיער למילוי ולהערכה, למראה שיער טבעי וזוהר. טאפרוור, כלים לאחסון, הכנה, בישול והגשה. טאפרוור, כלים לחיים. מלח, מותר לי? בסוף. בסוף. מותר לך ברבן? כי הסביצ'י, אבל האורגינל, הוא כבוש יותר ממה שאנחנו נוהגים להגיש בישראל. יש לזה כל מיני... יש כל מיני. מה זאת אומרת? יש כאלה שהם יותר פושים, יש כאלה שנכבשים בליים, יש כאלה שנכבשים בעסיס של פירות, זה עולם ומלואו, גם הזמני כבישה. אני... אז ואם מה אנחנו אוהבים ועושים בארץ? לא, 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 אני עכשיו דיברתי על פירו. נו, והוא לא יוצא כבוש?
אני אומרת שיש להם כל מיני. מנח שמת? צריך עוד. ועוד חמיצות. אני מפחד להכניס עוד ליים, אני אשים טיפה. אל תפחדי. מיץ, לא, אני אגיד לך למה, בגלל הטיפה. ליים, לא, ברור, מיץ ליים התכוונתי, כן. לא טיפה. חריפות מדהימה. לא, גם המתיקות של המנגו משגע. בדיוק, רק מלח קצת. בוא ננסה. נראה לי עכשיו זה ייפתח נפלא. זה באמת מדהים. יופי. אוקיי. טוב, זה יושב כאן בקירור, מחכה להוראות שלך. מה הלאה? עכשיו, בוא נלך. כבר צלחות, אבל איפה, יש לנו את זה, יש את זה, ואיפה השלישי? עכשיו. אז בואי נשים את זה כרגע פה מקדימה, שיהיה לנו שלא יתלכלך. מה שצריך לעשות, איפה... איזה צלחות יפה, סידרו לך, אלוהים. זה אני ביקשתי. מדהים. רק בואו נשים את הסלסה לקירור שם, בתוך הקרח. ברור, תני לי את זה. יש לי פה קערה שמוכנה לזה. כמו שאמרתי לך, זה טונה בשמן זית. שזה כבר מעולה. זה כבר מבטיח דברים טובים, כן. לגמרי, בדיוק. עכשיו, קח בבקשה את המסקרפונה. כן. ותמלא לי שניים כאלה שם. שניים כאלה. אני מתה על הגבינה הזאת שמגיעה מאיטליה, יש בה טעם קרמי ניטרלי לחלוטין, שאתה לא מוצא בגבינות שמנת שגדלו והתחנכו בארץ. נכון. עכשיו, אנחנו עושים שמן זית, קח בבקשה ליים ומייקרו... זסט? כן, אבל ככה בכמות נדיבה ממש. נעשה כמה שתגידי. וואי, זה נראה מדהים. כאילו, גם ככה זה... אני כבר יכול לדמיין את ה... מה קורה בפה. זה בנדיבות. אוקיי. תודה. יש לנו שניים כאלה. כן. השניים הבאים. ש... יש משהו על זה נוסף? לא, גמרנו. את לא רוצה לצלחת את זה כבר? אפשר, פשוט יאללה. להניח. כן. עכשיו את הסלסה. את הסלסה, כן, מה לעשות איתה? ש... בוא נעשה את הסביצ'ה עכשיו. סביצ'ה. יאללה. מה לעשות איתה? מה שחסר לנו זה ליים. מיץ ליים. ומלח. נפתח לכם בתיאבון, היכנסו עכשיו לננה 10 ותוכלו לצפות שוב בקטעים נבחרים מהתוכנית וגם לקבל את המתכון המלא. מעולה. בוא נראה מה עם הסלסה. כי את רוצה מה לעשות איתה? גם כן. גם על הכף. כן. והיא ככה נקייה. נקייה. יש לנו מנה, סביצ'ה וכל הטעמים ששם פה הם מושלמים להיות אוכל שהוא נפתח עם ליד אלכוהול, ליד יין, להתחיל ארוחה. מקסים בעיניי, כאילו כמה מינימליזם כביכול בנראות וכמה כן. עוצמות של טעמים יש בכל הדבר הזה. מדהים. ניתם את הטונה? אני ניתם את הטונה, כן. בוא ניקח רגע, קח חצי ביס. כן, אני רוצה, אני אקח לי זה ועד בדיוק. ובא לי לראות באמת השילוב של המסקרפונה שהיא מאוד עשירה. אבל יש פה גם את הליים וגם הטונה עם השמן זית ועוד הזרזיף שמן זית שנתנו, שאמור כאילו לפתוח... בוא ננסה גם עם השמן של הקופסה, שזה נותן עוד כיוון של טעם. טעים, טעים, טעים. יופי. טוב, נעבור למנה שלי.